לא משנה מאיפה באת, איזו מכינה, יש מקום אחד שלא נותנים בו שעות שינה. לא סתם כל חניך פה הוא מכונה, וכולם פה חתומים כבר לקצונה, כי זה אין פרט, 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 אין חניך בתוכנית, שוב בסדרה, חצי גמור, חזרתי משמירה, עוד לא התאוששתי מהמסע, אתה לא בסטנדרט, יאללה סע. הקייטרינג מגיע אבל שוב זה לא בזמן, מגיע אין לכל בו ומוציא את המזומן, בלשטוף כלים אני כבר מקצוען, שוב אני פצוע אז אתה תורן, קם בבוקר ומרים את החדר למסדר, למה במטבח שבגית תהיה שוב עכבר, שוב פעם אינטרוולים אני לא נשבר, עברה חצי שנה איך כבר נגמר, מדסים ב5 בבוקר וזה לא מרגיע, בחום של הביקה אני נוטש מזיע, נכנס לבית מדרש מתאפץ בשיעור, דקה בלי כוס קפה ביד ואני כבר גמור, מטווחים עם שלית ורוקנתי מחסנית, פה לא אין חרוד אין אווירה מתירנית, עליתי את השר טבע אני צריך טיפול, שוב רביעי ארכיאולוגיה המצב נפול, התיישבות ציונות שיפוץ מעיינות, אנחנו משאירים אבק לכל המכינות, את שביל הבקעה אנחנו סוללים, כל השנה על דחיית שירות פה נלחמים, מוישה ספה מתייעל, צוות חשמל, לא שכחנו את לירז שבאה מגלגל, קרן בהיריון והיא עזבה את התוכנית, שבותה לא עוזבת אותנו עם כפייה דתית, חניך בן פרט זה מצוינות וציונות, במסעות הולכים הרבה מוכן לטירונות, 100 קילומטר מסע נגב, זה בקטנה, מחכה שעות לא אוטובוס בתחנה. לא משנה מאיפה באת, איזו מכינה, יש מקום אחד שלא נותנים בו שעות שינה, לא סתם כל חניך פה הוא מכונה, וכולם פה חתומים כבר לקצונה, כי זה אין פרט, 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 אין. זחג לא מתלבט, ישר עומד בחטא, לא מספיק חצי שנה ממשיך לחצי בית, כולם פה באותו חדר וזה קצת אסור, לא משנה מתי ואיך תמיד מקפיץ כדור, לא רואים אתכם ממטר אנחנו מגלגל, לא עושה יום סיירות כי יש גיבוש מטכ"ל, שוב פעם יש מסדר אבל הפעם עם לירז, פותח את המקפיא של המקרר ויש פה בז. בנות הבקעה, הנה זה בא, כל לילה עם בגדי מדס ישנה, כרגיל את הסטנדאפ מרימות, את החום לבקעה אנחנו מביאות, הבגדים נעלמים על החצי ארון, לריח של הבנים עוד לא מצאנו פתרון, נעלי הרים זה הסטייל עכשיו, איך אפשר להתלונן שמויש במאוהב, זה אין פרט, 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 אין פרט. עשינו את זה, עשיתי את זה טוב, את הבית.